הרואה פרי חדש, המתחדש משנה לשנה, ברך עליו שהחיינו. והמנהג שלא לברך שהחיינו עד שעת אכילה, שאז היא עקר הנאתו. כלומר, בדין הגמרא בשעת הריאד מברכים. אבל נהגו לא לברך, כי אתה רואה בינך אוכל, זה שער כפון, איך כתוב בפסוק. עיניך רואה בעיניך ושם לא תאכל. לכן כשאוכלים, אז מברכים. פרי שאינו ניכר בין חדש לישן, כגון אגוזים, שקדים ובוטנים, ועל פי שמתחדשים הם משנה שנה, והוא יודע באלו שבאו לפניו שהם חדשים מהשנה הזאת, אלו מעריך עליהם שהחיינו, וכן פסר ונשחד, וכן הפירות יבישים, מסמוכים ושזיפים ומשמישים, אלו מעריך שהחיינו. שבוע כתבו שפירות יבישים לא תמיד טובים לאכילה, גם מבחינת הבריאות, גם מבחינת כשרות. ומדוע פעם אכלו פירות יבשים? כי לא היה להם פירות. היה להם פירות, אז מביאים מהמדינה אחרת, מיובשים, יבשים, ויכולים לעשות גם כן יבשים כמו הפירות. אבל היום יש ברוך השם פירות רעננים, מותריים, למה נקח מטורקיה, נקח מהם, כל המקומות האלה. סמוכים, כן, סמוכים תמיד מייבשים אותם. שזיפים משמישים, אם אדם בירך על פירות יבשים, לא ניכר. מכין פירות וירקות מסיים בשוק במשך כל ימות השנה. ואפילו אם הם עונתיים ויש זמן קבוע לגדולם, אלא שנוהגים להחסין אותם מבתי חירום. ועל ידי כך, נמצאים בשוק בחמש הקולמות השנה. ואין היכר בין הפירות והירקות הטריים שבאו בעונתם, לבין אלה בהם בתי חירום. לא תוכל להכיר ביניהם. הנה ברכים שהחיינו, אפילו על הפירות החדשים והטריים. ולכן הנה ברכים שהחיינו על פירות שבקופסאות שמורים. אבל מנקרים הם מחדושם, במראיתם ובטעמם, ברכם עליהם שהחיינו. כאן כותב בשם אשלח, זה דבר שמעתי מהבן, לא ידעתי, מנהל לו. אמרתי לו, אנחנו אוהבים ארטישוק. לא כאלה שאומרים שהוא תולעים, תולעים. מי שאומר שהוא תולעים, לא יאכל פטרוזיליה, או לא יאכל שמיר, או לא יאכל כל דבר, כל הירקות האלה שהם תולעים. מה אתה אומר לי? עכשיו יש לנו גוש חטיף, לפני גוש חטיף מה היינו? היום עושים משתמשים בהם. סלע גם כן, מה זה? תרד. היום עושים בו תבשיל מיוחד לשבת. ברק כתוב, תבשיל של תרדים. אם כן, למה אוכלים אותם? אז למה? נזהרים כמה שיכולים. אותו דבר, תשוק. אז למה לא מברך עליו שחיינו? אמרתי לאבא, אמר לי, על ירקות לא מברכים. עד רבה, כתוב בגמרא שברכים, אקרא חדתה אמין הזמן, הרובים דפמים, על קרא חדשה, דלעת חדשה, שבא לשוק, ברכים עליה שהחיינו. האם גם את דלעת לא ברכים, אבל למה? בגמרא כתוב שברכים. המקור הוא משנחות הברית. אין ברכים שחיינו על שום חדש, על שום ירק, ואפילו הוא חדש. משום שיש ירקות שגדלו אשתקד בשנה הקודמת, ושאו בקרקעת עתה. ואף שהעולם אומרים שהם חדשים, למראה העיניים ישפוטו, ברותם שהם ירוקים. והואיל וענם בדידן, לקים לנו, הם חדשים הם באמת או לא, כתב מהריו, רבי עקובייל, והסכם המומורי, מזה מורו של השתה, לא יודע, שאין לברך על שם ירח שחיין, אפילו חדש ממש, שמי העולם טועים בו, כדי שלעבוד לברכות בטרה. כאלה מקור מה שאמר רבה לא ברך שהיינו על ירח. אבל יש ירח שם בו טעות. ארטישוק, נגמר העונה, נגמר. לא נסיים איתו בקרוב, מי אוכל ארטישוק? בודדים, אמרה איזה מסבא מדאורייתא. חוץ לדרדר, תשמיח לך, ואכלת את עשב השדה. המדרש אומר, מה זה דרדר? אלה כנרין, כנריס, שהם עושים דרין דרין. אין על זה מה זה כנריס. כנריס זה ארטישוק, קרא בערבית גנריה. ומי אמר שזה כנריה של המדרש? וככה הרמב"ם מפרש בכלאיים. והכנרס, כלאיים בכרם. כנרס שקוראים בערבית קנריה. בערבית, הקוף קוראים את הגימל. ככה, גם תימנים ככה קוראים. אומרים, בקרון, בקר, אומרים, בגרה. קשה לב את הקוף. אז זה מה שכתב הרמב"ם ורבינו עובדיה. כתבו שהכנרס קרא בערבית קנריה, זה כנראה, זה ארטישוק. אז אם כן,
חוש דרדס מהלך, עשויים דרין דרין, שירות שירות. ואיך אתה תעשה בשדה? יש מסווה מיוחדת לאכול את זה, לחיים את הכללה של אדם הראשון שאמר, חוש דרדס. וזה ודאי לא בקירור, אחד לא שומר זה בקירור. מכן למה לא לברך? עד לא עלה לי. וכשאתה לא מהקרה, גם על הקרה לא מברכים. אפילו שזה ניכר. שכאלה אוהבים את הקרה הזאת, האדומה, אלה שמחה יותר ממנה. חמותה הייתה רואה את הקרה הזאת, שמחה כאילו גאה המשיח. מיד הקרה מגיעה אחרי שעה באב, ואז מביאים את זה, זה. ואז שמה בקושות ככה, ככה, כמו דדורה. ‫באחד לא ברח עלי שחיין. ‫אז הרב כותב, ‫אבל אם ידוע ברור, ‫ירח המתחדש וניכר במראית העין, ‫כמו שחית ירוקה, ‫יש לברך שחיינו. ‫ומה שכתב בן איש חי, ‫לברך שחיינו על מלפפון וקשועים, ‫מה זה מלפפון וקשועים? ‫יש... מלפפון זה הידוע, ויש קשועים יותר ארוכים. חזר, ידענו בזה מלפפון, כל הזמן כתב בסדורים של מנסור, מלפפון, מלפפון, חורים בערבי חייר, מה חייר זה, מה חייר? ואמרנו מלפפון, זה פקוס, אבל יש הבדל בין פקוס ובין חייר. אנחנו לא מכירים בהם, בתונס כולנו קוראים פקוס, הרבה ככה כותב, קשועים זה פקוס בערבי. אבל יש שני סוגים, יש אחד המאורך, ושאחד שמן, ושהוא מכיר שיגיד, איפה לא יודע. קוראים לה, זהו, תרעות. מה, מה? איך אמר, יש מלפונים ויש... ויש עוד... פקוס. פקוס, כן, מה ההבדל בין חייר ובין פקוס, מה ההבדל? זה הטעם אחר וזה טעם. דומה מאוד. הבן איש חי אמר, הם שני מינים, ומברכים עליהם שהחיינו. אז הרב אומר, בימינו שיסיימו אותם בבתי חירור, לא ניכר, אין הברך עליהם שהחיינו. אבל הרך שמתחדש וניכר במראית העין, כמו שחוית, אז אפשר לברך. פורים מתלמידים, מברכים עליהם? מה? פורים ירוקים מתלמידים. אי. מברכים עליהם שהחיינו? זה שבאים בפסח. כן? כן. לפי זה כן, ניכר ודאי. אולי, אולי בחירור, יכול להיות... כן, רואים את זה. זה הולך לברך. אם שכח לברך שהחיינו בשעה שאוכל פרי חדש, גם כשיוכל עוד באכילה השנייה, לא יברך שהחיינו. ברכת פעם אחת ונגמר. לא ברכת פעם אחת. שכחת פעם אחת, חכה לא ברך. כשמברך שהחיינו על פרי חדש, יקדים לברך ברכת הנהנין. עץ או אדמה, שהיא תדרה יותר. חכה ברכת שהחיינו, כי יש לנו כלל, תדיר ראשונו, תדיר, תדיר קודם. יש חכמים אומרים אחרת. יש האשכנזים בני ברכים שהחיינו לפני ברכת הפרי. וטוענים, זה לא שייך לומר תדיר ראשונו, תדיר, כי הראוי לברך שהחיינו ברגע שראית את זה בשוק. אז אמרנו לחגי עד האכילה, אז זה ברך מהתחלה. אבל המנהג שלנו כך, ברכים ברכת פרי, ואחר כך ברכת שהחיינו. והכינה המנהג החזון יש, להקדים ברכת הפרי, קודם שהחיינו, כמו מנהג הספרדים. טוב, בסדר. ואם הקדים שהחיינו לברכת הנהנין, יעשה ידי חובה. האוכל תבשיל של ברכות במסעה סעודה, כגון דלת חדשה. אף על פי שאנו ברך ברכת הנהנין, כיוון שתבשיל בא מחמת הסעודה, מלא סעודה פוטרתו. מכל מקום, ברך ברכת שהחיינו. וידין לאוכל עוגה שעקר סעודתו. ובכלל מהפרי חדש, כי תפיל אליה. צריך לברך שחיינו על פרי חדש, אף על פי שהוא תפיל עקר הסעודה. כיוון שעקר ברכת שחיינו, תחינה על הראייה. עשה קושקוש או אורז, משם דלת חדשה. והוא לא ברך על הדלת בלפי אדמה, כי עקר האורז, עקר הקוס. אבל שחיינו, חייב לברך. כי מכיר בה שחדשה, אין ספק.
יתאה בירושלמי, בסום קדושין. עתיד אדם לתת דין וחשבון, כל מה שראה תעיינו ולא אחד. שעשרה ברך שם פרה וכד שחיינו. ולעזר חשש דעדה שמעתתה, ומסמית לי פריטין ואכיל בהון מכל מילה חלטה לשתה. ולעזר של הגמרא, ולעזר במפידת, אמורה, ולא לעזר ולעזריה. אז הוא היה עני. אז הירושלמי אומר, שהיה מחמס פרוטות, פרוטה היום, פרוטה מחר, עד שיהיה לו קצת כסף, חונה פרי חלש ושוב פרי חלב שחיין. פירות האלה המורכבים, מין פשינו ומינו, כאן תפועי זהב וחסר בהן, הרבה כותב תפוזים, תפועי זהב, תפוזים זה ראשי תיבות, אז כותב אותם מלוח. ויהם פירות חדשים, מי שברך עליהם שחיינו. בחוץ לארץ ברכנו על התפוזים, לא תפוזים, לא קלמנטינים, לא שום דבר. שאלתי את הבא למה, אמרו לברך, אבל למה? אמר, כי כולם משפחה אחת, תפוזים, והקלמנטינות, והשקוליות, והלימונים. אז תמיד, זה הלך, זה בא. אין זמן. אבל זה טעם חלש. כי פסקו האחרונים, אפילו עד תאנים, שחורות ולבנות, לברך שחיינו. אפילו שלכורה זה אותו מין, תאנה. יש אומרים שזה באותו עס. מתחיל לגדל, גדלים, תאנים, לבנות. אחר כך נעשה משחירים, נעשה תאנים שחורות. יש אמרו בערבית נקרא תאנה לבנה פיטר. והתאנה שחורה קרמוס. מה זה פיטר וקרמוס? אחר אחד אמר פיטר כמו פיטר כל רחם. זה התחלה. זה נכון או נכון, לא יודע. אז רבי חלמון פסק לדבר אחד לשניהם. יש בזה מחלוקת. אבל כאן, קלמנטינה וטפוש, נמנים לגמרי. לכן אמרנו נברך, מדבר על טעם לא זה. טעם הוא כמעט עשויים בהרכבה. אז על ההרכבה זה איסור יש כאן. כאילו באו באיסור. ונעשו באיסור, נברכם עליה. אז הרב עובדיה כתב שובה ביאמר אחר חמישי סמניות חד, כתב לו, אף על פי שנעשו באיסור, כיוון שאתה נהנה מזה, אתה מברך שחיינו. אמר עוד טעם, חזון איש אומר, זה לא איסור, זה לא כלאיים, כי זה אותה משפחה. התפוז והחושחש, והמצלמנטינה, כולם אותה משפחה. לכן, כל אחד שונה, מגיע לשחיין. יש דעה כזאת, אבל מה עשה לו? ענבים, אתה אומר. כן. לא, לא, זה אותו מין, ענבים כולם. זה לא דומה למלפון ו... הטעם אותו טעם, אה? כמו התאנים, אתה מברך פעמיים, לא? התאנים, מחלוקת. רבי חלפון אמר לברך פעמיים. יש חכמים אמרו לברך פעם אחת, בדרך כלל לברך פעם אחת. אולי הרב יזכיר את זה אחר כך? לא יודע. תאנים, שחורות ולבנות, מן אחד הם. יעני הברכת שחיינו. כיוון שברך שחיין על מין אחד מהם, שוב לא יברך על מין האחר. תרומת הדשן כתב, לברך על התאנים לבנים ושחורים. וכאן כמה פוסקים כמוך. אבל פנים מירות אמר מין אחד הם. ומה שכתב זה בברית כהונה, אתן לו בחרפון, שבתאנים וענבים ובנים שחורים ברך על כל מי שהחיינו, ודברי הליבוש תימה, שלא ראה דברי הפוסקים החולקים, ושמנהג לברך רק פעם אחת. מבחינה הרע על זה בחסרה, הרב מגיע שם, מדברי קו החיים. מזה אמר הרב מגיע? שם בואר דק הרב המחבר, יכול להיות לבי אפרים כהן, לא יודע. אף הסומה שאינו רואה ברונן, מברך ברכת שחיינו על פרי חדש. כי הוא לא צריך לראות את הפרי, הוא טוען את הפרי, זה פרי מיוחד. מי שבאו לפנות כמה מנפרות, כולם חדשים אצלו. ברכת שחיינו אחת פותרת את כולם. עושים כולם לשולחן, ברך פעם אחת לכולם. אולם יותר טוב לומר מראש בני ביתו, שלא הביאו מלא אחד אחד ברווח זמן של שיח הדעת ביניהם, כדי שיוכל לברך על כל אחד מהם ברכת שחיינו.
תאנים שחורות ולבנות. מן אחד תאים לנו ברכת שחיינו. כמו שברך שחיינו מן אחד, ברך מן אחר. בסתמה הוא הדין ענבים לבנים ושחורים, כל אותו דבר. פירות אדומים זה לזה, אבל בשולם בזמנים שונים. ברך על כל אחד ואחד ברכת שחיינו, כמו קשועין ומלפפון. קשועין זה פקוס, מלפפון זה חייר. על כל אחד מהם ברך שחיינו. ודין בפירות של מיני הדר אדומים זה לזה, כל שיש שינוי ביניהם בשם ומראה וטעם, ברך שחיינו על כל אחד ואחד. זה פומלה, וזה שקולית, וזה קלמנטינה, וזה תפוז, יש עוד משהו? אז יש שינוי ביניהם גם בטעם, גם במראה וגם בשם. ברך שחיינו כדבר לדבר. פרי המתחדש פעמיים בשנה, יש פרי כזה, ברוך הוא עליו שחיינו פעם ראשונה בלבד. כלאה, יש פרי כזה, פעמיים בשנה. כלאה שמדליקת נרות, פעם ראשונה בתבעלה החתן. אינה יכולה לברך שחיינו בשעת הדלקה, יש בזה משהו ברכה לבטלה. לתברך על הדלקת נרות בלבד, וחכת דלקת נרות לכבוד שבת. הרואי פיל, או קוף, או כיפוף, ינשוף. ברך עליהם, ברוך את השם, אנחנו משנה הבריאות. ומותר ללכת לגן החיות, לראות חיות אלה כזה בהם, וברך עליהם ברכה זאת. אומר, זה בתור זמן, זה לא בתור זמן. כי הרב חידה הלך לשם ורשם משהו רע. מביא כאן חכם, בעל פרי השדה, שאל, אם מותר ללך לקומדיה, הוא לא כותב קומדיה, קמעדיה. ביידיש קוראים קומדיה. שיש שם חיות משתנות וברך עליהם ברכת משנה בריאות. ושיש דבר פשוט לאסור, פשוט. אחר כך הרב אומר, כנראה זה מדובר במקומות שמשחקים בחיות משעשעים מהם. אבל גם החיות שלנו, אין לה עוז להזיק לאן. הרואי אדם, חיגר, או קוטע, או סומר, רחמן אליסטן, רבך חנים, שיש להם מנומרים נקודות דקות, יש בפניו נקודות אדומות כעד השם, ובין עדשה לעדשה יש לו בנסח ומבריק. אם כך נולדו מהמה, ברך עליהם משנה בריאות. ואם אחר כך נשתנו ומסער עליהם, ברך דיין האמת. הרואי בריאות נאות, אפילו נוכרים להם, ובהמה נאה, ברוך את השם, המשכך לא בעולמו. ואינו ברך כן, לפעם ראשונה ולא יותר. לא עליהם ולא על אחריהם. אלא אם כן, היו נעים יותר מהם. היוסי במניסן, וראי לנו שמוצאים נסים ופרחים. ברך, שלא יחסר בעולם וכלום, וברא בו בלי טובות ולנו טובות, תענות בהם בני אדם. ואינו ברך לך פעם אחת כל שנה ושנה. ואם יחל לברך עד שגדלו הפירות, לא יברך עוד. רבי חנה מקשה אומר.